זה מה שכתוב, השם יברך את עמו בשלום. גם אנחנו מבינים את זה, ולכן בתפילה אנחנו מבקשים, ברכנו אבינו כולנו כאחד. הרי כל מי שהוא כבר אב, מרגיש שהוא רוצה לתת הכל לילדיו באופן שהם ביחד. אבל אם אחד יריב של השני, אז הבן יקבל ברכה מהאב, והוא ילחם עם הבן האחר שהוא גם הבן של האב. לכן אב לא ירצה לתת ברכה לבניו, אלא כשהוא יראה אותם בשלום, באחדות. לכן כל אחד צריך קודם כל לדאוג שיהיה שלום בעצמו. כי דוד המלך אומר שלפעמים אין שלום בעצמי מפני חטאתי. אדם שחלילה חוטא, מחטיא את המטרה, אז הוא מרגיש יסורי מצפון, אין שלום בתוכו, אז הוא לא יכול להחזיק את הברכה. אבל אחרי שברוך השם הוא שלם עם עצמו, אז כדי שהברכה תהיה שלמה יותר, צריך שיהיה גם שלום בביתו, שלום בית. לנישואים זה שלום בין איש לאשתו ועם שאר בני המשפחה, ולרווקים זה שלום עם שאר בני המשפחה. ככל שנצליח יותר לחיות בשלום, כך נזכה יותר לברכה. עם ישראל נמצא במלחמה כבר יותר משנה, ותמיד אומרים את הסיסמה הנכונה, ביחד ננצח. יש משל יפה, שזה בעצם מעשה שהיה במלך שרצה את הרכב הכי טוב שיש בעולם. בזמנם לא היה רכבים עם מנועים של כוחות סוס. היה סוסים. היה לו מרכבה מזהב, והוא ביקש להשיג לו את השני סוסים הכי חזקים בעולם. הלכו, חיפשו, מצאו בגרמניה איזה סוס גרמני, משהו, כוח חזק, ומצאו סוס אחר במצרים, והנה הביאו את שני הסוסים הכי חזקים בעולם, רתמו אותם לכרכרה של המלך, והודיעו שהמלך יצא לסיבוב הופעה כדי שכולם יוכלו לראות את הסוסים, כמה הם חזקים, כמה הם יפים. באותו לילה ירדו הרבה גשמים ונעשה בוץ. כשהמלך הגיע לאיזה ביצה טובענית, הגלגלים של הכרכרה פשוט שקעו. הוא מכה את הסוס הגרמני, אבל הוא לא מצליח להוציא את הכרכרה מהבוץ. הוא מכה את השני, גם לא מצליח. אז המלך נתקע, כולם מסתכלים, איזה בושה. פתאום מגיע לשם איזה זקן עם הכרכרה הפשוטה שלו. יש לו שני סוסים זקנים, והוא אומר למלך, אתה צריך עזרה? אז המלך צוחק, הוא אומר, בטח שאני צריך עזרה, אבל אתה במה אתה יכול לעזור לי? אמר, אם המלך ייתן לי רשות, אני ארתום את הסוסים שלי לכרכרה של המלך, והם יוציאו את הכרכרה מהבוץ. המלך צחק עליו, אמר, תגיד, אתה עושה צחוק? הסוסים שלי הכי חזקים בעולם, והם לא מצליחים. אז הסוסים הזקנים שלך יצליחו? אמר, אדוני המלך, מה יש לך להפסיד? תן לי לנסות. אמר לו, טוב. הזקן ירד, הוציא את שני הסוסים של המלך, קשר אותם בצד, לקח את שני הסוסים שלו, קשר אותם לכרכרה של המלך, עלה ישב ליד המלך. המלך אומר, מה, אתה מוסיף משקל? אמר לו, אל תדע. הוא רק לקח את השוט ועשה דיו, אתה רואה פתאום את שני הסוסים, וביחד מוציאים את העגלה מהבוץ. כולם מתפעלו, וואו, איך זה יכול להיות? הזקן אמר פשוט מאוד, כדי לצאת מהבוץ לא מספיק בכוח סוס אחד. כשהסוס הגרמני קיבל את המכה כדי לצאת, הוא ניסה בכל כוחו, אבל הוא לא הצליח כי המצרי לא עזר לו, אדרבה, הוא צחק שיקבל מכה. כשהמצרי קיבל את המכה, הסוס הגרמני לא עזר לו, כי הוא שמח שהוא מקבל מכה, ואף אחד לא הצליח להוציא. הסוסים שלי, אמר הזקן, הם אחים. והרי אח לצרה ייוולד,
ברגע שהכיתי את האח האחד, האח השני עזר לו, וטובים השניים מן האחד, אשר יש להם שכר טוב בעמלם, ולכן הם הצליחו להוציא את הכרכרה. עם ישראל כולו בעצם עם אחד, כולנו בני אב אחד, יעקב אבינו, זה השיר המפורסם, עוד אבינו חי, עוד אבינו חי, עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל חי. איך יודעים שבאמת עם ישראל חי? כי אנחנו בעצם מבינים שאנחנו עם אחד. אבל מתי לצערנו הרב כולם מבינים שאנחנו עם אחד? מתי שכואב. על זה יש מעשה אחר שמביאים התוספות על איזה סוגיה שיש בגמרא על מי שנולד עם שני ראשים. אז הם מספרים שבתקופת שלמה המלך היה איזה אחד שהיה לו שני ראשים, והוא נשא אישה עם ראש אחד, ונולדו לו 7 בנים. כולם נולדו עם ראש אחד, אבל אחד נולד עם 2 ראשים. כשהוא נפטר, היה צריך לחלק את הירושה. אז כל הבנים אמרו, צריך לחלק ל7. אבל בא זה עם 2 ראשים, אמר, מה פתאום? צריך לחלק ל8. למה? אני 2. אמרו לו, מה פתאום? אתה אחד, הנה גוף אחד. אמר להם, לא, הנה 2 ראשים. מה שבראש הזה לעשות עם הכסף, לא בראש הזה לעשות עם הכסף. אני צריך לקבל 2. הייתה מריבה גדולה, כל השופטים לא ידעו איך לדון את זה, הביאו את זה לשלמה. משפט שלמה, כבר היו הרבה דברים קשים ששלמה פתר, ואז כששלמה שמע את הטענה, ביקש מהעוזר שלו, תביא בבקשה תה חם. התפלאו, עכשיו המלך רוצה לשתות תה. הביאו לו תה חם, אבל באמת הוא לא שתה. הוא התקרב לזה עם 2 ראשים, אמר לו, אתה בטוח שאתם 2? כן? אמר, טוב, בוא נבדוק. שפך מעט מהמים הרותחים על ראש אחד, וגם הראש השני צעק, איי! אמר לו, מה אתה צועק? זה רק אליו. אמר לו, זה כואב לי גם. אמר, שזה כואב, אתם מבינים שאתם אחד. וזה בדיוק המציאות של עם ישראל. כשיש רק ברכה והצלחה, אז כל אחד חושב על עצמו, על משפחתו, על המגזר שלו, על העדה שלו, על השכונה שלו, על העניינים שלו, ומתייחס לאחרים כאילו הם זרים ולא מעניינים. אבל חס ושלום שכואב, ברגע שפתאום האויב מרים ראש, החמאס מרשימה והחיזבאללה שמיקח אותם, כל אלה שמרימים ראש, הם לא מבדילים עכשיו בין חרדי לדתי, למסורתי, לחילוני, בשבילם כולם יהודים. ואז פתאום גם העם מתעורר להבין שכולנו עם אחד. וכמה שאנחנו נדע את זה לבד, ככה אנחנו בעצם נוכל לזכות לקבל את ברכת השם ואת שמירתו מכל המצב הקשה הזה שאנחנו שרויים בו. כל היום אזעקות, ללכת לממ"ד, לרדת למקלט, אתה לפי הטבע לא בטוח בכלל. כל רגע חלילה יכול איזה כטב"ם, איזה טיל, איזה מפגע, איזה מחבל לפגוע. לכן בתקופה הזאת תדעו לכם שהיחידים שישרדו אותה זה אלה שיש להם אמונה וביטחון בשם. הם יודעים שהשם שמר, שומר וישמור את ישראל, וגם אם ייפול מצידך 1000 טילים ורבבה מימינך, אליך לא ייגש. רק בעיניך תביט, ושולמת רשעים תראה. כולם מביטים על הפצצות, על העימותים, ורואים איך מי שבסוף באמת מת זה החמאס והחיזבאללה. לכן בתקופה הזאת כולם צריכים להתחזק באמונה בשם, ביטחון בשם, ולא להגיע חלילה לעצבות ולפחדים, אלא צריך שיהיה שמחה בשם. אפשר לרמוז את זה בוויטמינים, נכון? יש ויטמינים שלוקחים לחיזוק הגוף, יש ויטמין A, ויטמין B, ויטמין C, D, אז אפשר ככה לרמוז. ויטמין A זה אמונה בשם.
ויטמין B, ביטחון בשם. ויטמין C, שמחה בשם. ויטמין D, דבקות בשם. מה אחר כך? EF, אי אפשר בלי השם. זה מה שכל אחד צריך להרגיש. אין לנו על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים. זה מה שיביא לנו את הגאולה. כל עוד נחשוב שפלוני יושיע, אלמוני יעזור, ראינו בשנה הזאת איך בהתחלה אתם זוכרים? ביידן הבטיח, no more, כולם, ביידן איתנו, הוא יעזור. מה הוא עזר? אולי הוא הפריע, לא עזר. אין לנו על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים. אלה ברכב, ואלה בסוסים, ואנחנו בשם השם אלוהינו נזכיר. אנחנו בוטחים בשם. לכן אלה שבוטחים בכל הכוחי ועוצם ידי, הם הקראו ונפלו, ואנחנו קמנו ונתעודד. בפרשה קראנו על השידוך שממנו נבנה עם ישראל. יצחק נושא את רבקה, ממנו נולד יעקב, ויעקב זה בעצם עם ישראל. איך השידוך הראשון היה? על ידי שטחן. אתם יודעים, היום לוקחים את הדפים ורוצים להדק אותם, לשדך אותם, אז לוקחים מכשיר שקוראים לו שטחן. והנה, שני דפים בודדים נהיו מחוברים. ככה הקדוש ברוך הוא, על ידי השטחן, הוא מושיב יחידים ביתה. כלומר, הוא לוקח את הבת היחידה ואת הבן היחיד ומחבר ביניהם. כתוב בגמרא שמהתורה, מהנביאים ומהכתובים לומדים שמהשם אישה לאיש, ולכן רגילים להגיד זה זוג משמיים. מהתורה מפרשת השבוע שכתוב ויען לבן ובתואל ויאמרו מהשם יצא הדבר. אפילו הם הבינו שזה מהשם. מהנביאים למדו את זה משמשון, שמשון הגיבור, שהוא רצה בת פלישתים, והדבר היה רע בעיני הוריו, שלא הבינו למה הוא לא לוקח מבת ישראל, וכתוב ואביו ואמו לא ידעו כי מהשם היא, כי תואנה הוא מבקש מהם פלישתים. ומהכתובים כתוב בספר משלי בית ואון נחלת אבות ומהשם אישה משכלת. בית ואפילו הרבה כסף האב יכול להנחיל לבנו, אבל אישה משכלת, אישה מוצלחת, רק השם יכול לתת. שואלים המפרשים למה צריך ראיה גם מהתורה, גם מהנביאים וגם מהכתובים שהזיווג הוא משמיים, שמהשם אישה לאיש. ומסבירים כדי שלא נחשוב שרק זוג כמו יצחק ורבקה, ששניהם צדיקים, שניהם ניסים בשביל להקים בית נאמן בישראל, זה מהשמיים. אבל אם זה זוג שהבחור רוצה את הבחורה רק בגלל שהיא יפה, אולי זה לא מהשמיים. אומר, הנה, תראה, שמשון הלך אחר עיניו, וכתוב שאביו ואמו לא ידעו כי מהשם היא. גם זה שהיא מצאה חן בעיניו, זה מעם השם. כי תראו איזה דבר יפה. 40 יום קודם יצירת הוולד, ולד נוצר ברחם האם אחרי 40 יום. לכן ולד גימטריה 40. ו' 6, ל' 30, ד' 4, 40. רחם זה אותיות רמ"ח, כי הקדוש ברוך הוא בעצם יוצר באדם רמ"ח איברים. 40 יום קודם שהוא נוצר, כלומר בעת שהזרע נקלט בביצית,
יוצאת בת קול ואומרת, בת פלוני לפלוני, בית פלוני לפלוני, ושדה פלוני לפלוני. כלומר, נקבע לאדם מי תהיה בת זוגו, באיזה בית הוא יתגורר, וממה הוא יתפרנס. איך הקדוש ברוך הוא מגלגל שזה יקרה? כתוב חן וכבוד ייתן השם. מציאת חן זה רק מעם השם. לפעמים יכול להיות מישהו או מישהי הכי יפה בעולם, והיא לא מוצאת חן בעיני מישהו מסוים. מצד שני יכולה להיות מישהי פחות יפה, מישהו פחות יפה, ודווקא הוא מוצא חן. וכתוב 3 חינות הם, 3 חן הקדוש ברוך הוא נותן. 1, חן אישה על בעלה. זה אומר שאותה אישה מוצאת דווקא במי? מוצאת חן דווקא במי שצריך להיות בעלה. חן מקום על יושביו, שדווקא הוא ירצה את הבית הזה, את המקום הזה, וכן אומנות על בעליה. אז ככה הקדוש ברוך הוא מגלגל שמה שהוא גזר אכן יקרה. אז בפרשה אברהם ויצחק שולחים את אליעזר למצוא את הבת זוג. מה עושה אליעזר? מתפלל ויאמר אלוקי אדוני אברהם אקרנה לפניי היום את הבת זוג. שואל אור החיים הקדוש, מה אתה כל כך צריך להתפלל? הרי אם זה הבת זוג ליצחק ועוד אברהם ויצחק בירכו וביקשו, ודאי שזה יקרה. הוא אומר, ידע אליעזר שתבוא בת זוג מתאימה וטובה ליצחק, אבל הוא ביקש אקרנה לפניי, שזה יהיה על ידי, שאני אזכה להיות השטחן, שאני אזכה להיות השליח. ואומר אור החיים הקדוש יסוד גדול, שמגלגלים זכות על ידי זכאי, וכל עוד הוא לא זכאי, לא יגלגלו את הזכות הזאת. כלומר, יכול להיות שעשו שידוך בין שניים, שהם מאוד מתאימים, אבל השטחן לא היה ראוי שזה יקרה, אז זה לא יצליח. אחרי זמן שזה יקרה על ידי מישהו שזכאי, זה יצליח. זה בעניין השידוכים, אבל כך בכל דבר ודבר. יש סיפור, ועם זה נסיים, כי אמרתי שהרב צריך להגיע כל רגע, על רבי יששכר דוב. הוא היה מתמיד גדול בישיבה, התחתן, הקים בית של תורה, וחבר שלו שגם למד איתו בישיבה, גם הקים בית, והוא היה זקוק מאוד לכסף. אז הוא הגיע לרבי יששכר דוב, אמר לו, תשמע, אולי תוכל לעזור לי, לתרום לי או להתרים לי, יש לי המלצה של ראש הישיבה שלנו. אז הוא אמר לו, תראה, אני בעצמי עני, אין לי מה לתת לך, ואם אני אבקש שיתנו לך, מה ייתנו? הרי אחרי העני באה עניות, לא ייתנו הרבה. לך לפלוני העשיר, הוא למד איתנו בישיבה, והוא ישמח לשמוע לראש הישיבה שנתן את ההמלצה, הוא ייתן לך בעין יפה, וכנראה גם הוא יכול להתאים לך. אמר לו, לו יהי כדבריך, כנראה שאתה לא כתוב בפתקה של הקדוש ברוך הוא. הוא התפלא, הלך אחריו, אמר לו, מה זאת אומרת לא כתוב בפתקה של הקדוש ברוך הוא? אמר לו, תראה, אני אגיד לך דברים כהווייתם. אני באתי לראש הישיבה, הוא נתן לי את ההמלצה. אמרתי לו, אבל אני ביישן, אני לא יכול לעמוד מול אנשים ולבקש. הוא אמר לי, אל תדאג, בכל מקום יהיה מי שיעשה את המצווה, ואתה תקבל את הכסף שאתה צריך. אמרתי לו, רבי, מי יסכים להתבזות בשבילי? הוא אמר לי, כבר כתוב בפתקה של הקדוש ברוך הוא, מי יאסוף, כמה הוא יאסוף, כי מגלגלים זכות על ידי זכאי, ומהשם מצעדי גבר קוננו. אני אמרתי, מי יותר זכאי ממך? באתי אליך. אתה הסברת למה אתה לא, הפנית אותי לעשיר, והוא יגיד דבריך, הלוואי שהשיר הוא זה שכתוב בפתקה. אז אני הולך אליו, אמר לו, רגע, חכה. אולי בכל זאת אני כתוב בפתקה. סגר את הגמרא, אמר לו, כמה כסף אתה צריך? אמר לו, 400 צהובים. זה הרבה כסף. אמר לו, תראה, את הכל ודאי אני לא אצליח, אבל בוא אני אנסה. בפעם הראשונה, אחרי שנים רבות, הוא הלך לשוק, מצוין בהמלצה. כשהוא נכנס, כולם מתפלאים, מה הצדיק הזה עושה פה? הסוחר הגדול פנה אליו, אמר לו, רבי, מה באת לשוק? אתה צריך משהו, נעזור לך? אמר לו, האמת כן,
הגיע חבר שלי עם המלצת ראש הישיבה, הוא זקוק לכסף, אולי אתה רוצה לתרום? אמר לו כמה הוא זקוק? אמר לו 400 צהובים. הסוחר העשיר היה אמור, אמר לו תקשיב, לפני 10 דקות הרווחתי בעסקה 4,000 זהובים, והתחלתי לחשוב למי אני אתן את המעשר, והנה תוך כדי שאני חושב אני רואה אותך, אז ודאי שאת 400 זהובים מעשר אני צריך לתת לך. הוא לקח את 400 זהובים, חזר לחבר שלו ואמר לו כנראה שאני כתוב בפתקה של הקדוש ברוך הוא שיביא את הכל, ואיזה מזל לשנינו, מזל שאני הלכתי והדבר התגלגל על ידי ואתה לא הלכת לחפש את זה במקום אחר שאולי זה לא היה מגיע. ופה אנחנו רואים איך הקדוש ברוך הוא רוצה לזכות את ישראל ולגלגל עלינו זכויות, אבל אנחנו צריכים להיות זכאים. כל מי שמתגורר בחריש זה זכות גדולה של יישוב ארץ ישראל, בעיקר לחזק פה את היהדות, את התורה ואת המצוות, כדי שבעזרת השם באמת כל יהודי יוכל להתפלל, ללמוד, לעשות חסד. ידוע שמה יעשה אדם וינצל מחבלי משיח, מכל הצרות שיש? יעסוק בתורה ובגמילות חסדים, שנאמר בחסד באמת יכופר עוון. למה דווקא תורה וגמילות חסדים? זה שני הדברים שמאחדים, ובזה אנחנו מסיימים שעל ידי האחדות, השלום, זוכים לברכת השם ושמירתו. אמן כן יהי רצון.